ירון, תגיעו, זרי, זה כיוון מאור. שי, תחסום אצלך, שי. הלאה, מתחיל להרביץ, חלשתי להגיע את זרי. אני אומר, חלק פנצ'ר, שי. אחד ברכב מרביץ, זה גנוב. צריך לנו זריס. הלאה, הלאה, שי, נתקרב. הלאה, הוא פנצ'ר, שי, שי, הוא פנצ'ר. עבודה יפה, תגיעו זרים. איזה משוגע, אדם שתיזהר. הכל בסדר בשליטה.